שלום, אנחנו פה בעוד סרטון חדש של ברול סטארס עם אמרי, איש הדשא. אבל הפעם אנחנו מנסים להעלות את אמרי ל-2000 גביעים. עם ריקו. וכן, אני כבר העליתי את ספייק ל-2000 כי אני חרשתי כפות. אבל כן, תרשמו בתגובות. תרשמו בתגובות אם יש לכם דמות ל-2000. אנחנו מצלמים, תסתום. חמוד, יא פוסטון, יא חמוד. סתום את הפה, יא מטאטה, יא רשום, ראש עקום, אתה חזיר, אני אביר, תן לך כפה בתחת, אל תחזיר. אהבת את השיר שלי? יופי, כי אני לא אהבתי את השחקנים הבני 1000 האלה. השיר הזה לפחות יותר טוב ממך. תמות! די! אני שונא מיקו בן 1000! אתם יודעים שאני לא מקליט סרטון, או שורטס, מה שזה לא יהיה, אז אני תמיד מנצח, אבל כשאני מקליט סרטון, אני מפסיד. למה אתה אומר לי לשים? אני אעשה. שמתי רדי. תשתה. כי זה בטעות, תמנו מונה, זה בטעות. אתה משנורקל? יש לך טעם של שנורקל גרוע. איזה חרשן מגעיל לו שהוא, פשוט מזליסט מגעיל. די, למה אני לא יכול לקפוץ מעל מים? למה זה כזה תחת? מרפי, יא בן 1000 מרפי. למה? אתה גרוע, יא גרוע. איך תמת? שים רדיעה. למה אתה לא שם רדיעה בפעם? אני שמתי רדיעה. אתה לא. אני כן. אני ארביץ לך. באמא אני ארביץ לך. בוא נתרב שאתה לא. הרגתי 2 בלי למות. אייה. מונטר שאתה לא. לייטסייבר. שים רדי אפ. או, שעשו את השם רדי אפ. אני שם, אתה לא שמת. מה? הלך עלינו באמא שלי. איך דווקא עלינו? אם אנחנו מנצחים, בוא נתערב שאם אנחנו מנצחים אנחנו פשוט פסיכים. די, לא, אני מת. הם פסיכים. לא. זה הצפוי. זה הצפוי. כמה זמן? 4 דקות. יאללה, שים רדיעה. אני ארביץ לך. איגור, פודווי. אתה איגור. פודווי. סתום יא איגור. פודווי. מה? תאמרו שאמרי מוזר בתגובות. יופי, זה מה שקרה שאתה אמרת דברים מוזרים.
יש לי מזל שהתחמדתי. זהו, אנחנו רק צריכים להגיע למקום שני בלי הריגות ובלי למות. שמו לנו את הכי טוב בעולם, איתי. מה? שמו לנו את המישהו הכי טוב בעולם. מי? אילוקס? לא, אבל השניים הכי טובים. אבל הנה, להפל. סתום, יא בן זונה. למה? לא אכפת לי. תמותו, אני הורג אותם, הרגתי. טוב, איתי. לא, יא בת. לא. טוב, זה הגיוני, אחלה משחק, אני שלחתי לקלן שלי. אתם כמובן יכולים גם להיכנס. גו פליי. אתם יכולים אם אתם 1000 גביעים. תעלו גביעים. לא. יאללה, שים רדי. נו, שים רדי. לא רגע, אני לא שם. אני מחכה לראות קודם כל את האנשים המטורפים. אבל... מה, איך אתה יכול לראות את זה? מה, אתה עושה ריפליי פשוט? לא, אתה נכנס ליומן קרבות. נו. ש... את האנשים. כן, הבנתי. נו. לא פשוט אני בזה כבר סנט המשחק. כן, באמת פסיכי, מה? אוקיי, אני צופה. אוקיי, הם פסיכים, וואט? 2-1. 2-1. או! אחד עושה 2v1. מה אני רואה? אומייגאד. זהו, הם ניצחו. הם ניצחו עם תחת, וואט? כן. יואו, זה מגניב. שים רדי. נו, למה אתה לא שם רדי? אוקיי. תמיד שאני חושב שכבר ייגמר הסרטון, את האמת? רגע, בא לי גם את האמת. בעולם? אני אגיד לך איזה מקומים בעולם. לא, רגע. אני רוצה. מה, למה אני לא יכולה לעשות ריפליי? אומייגאד. טוב, 2019, איך קוראים לה? ודיק. בואו נראה ודיק. איפה זה ודיק? יש מישהי בשם ודיק שיצא איתנו? לעיניים, אני יודע, ודיק. טוב, יאללה, שים רדי. אתה שם רדי, שים רדי, הפוצ'קה. נו, שים רדי. איתי, אם אתה רוצה תעזוב אותי שנייה, אני שנייה שלך. צודק, יאללה, משחק אחרון לסרטון הזה. נהרוס את זה. יאללה.
נרוק פה, נתחמק, נבדוק רגע. אוקיי. יאללה, נחזור לפה לקרב. אוקיי, בוא נראה. בבקשה, נצח. בוא נבדוק. טוב, זה היה סרטון להיום. נתראה בסרטון הבא, יאללה.